שלווה מאוד מעניינת וגם משמעותית, פעם אחת בתורה מופיעה בלג בעומר אור. מעניין, מירון מופיע. ואיזה אור מינימלי בתורה גם, אור תורה, ממש זה האור של תורה כידוע. הסודות והרשמי הופיע פה, מעניין קבלה, כמובן כל הסודות האלה הם סודות הקבלה. אם כן, טבלה מעניינת, משמעותית כמובן, מינימלי, פגישות הכי טובות, והאמת של אור ל"ג בעומר.